על מנת לשמר את כל הטוב הזה, יש מספר כללים שחשוב להקפיד. אנחנו נפגשים בטיפול הרצה לאחר 100 קילומטר או שבועיים, הראשון מביניהם. לאחר מכן, הטיפול הסדיר שלנו הוא כל 500 קילומטר או 3 חודשים, הראשון מביניהם. הטיפולים האלה חשובים מאוד כדי לקיים את האחריות שלכם. אסור לאחסן את הקורקינט במקום לח, רטוב או חם. כלומר, אנחנו לא מחסנים את הקורקינט בבגז של רכב או בתוך הרכב. אנחנו לא מחסנים את הקורקינט במרפסת או מחוץ לדירתנו. הכל כדי בעצם לשמור על הקורקינט. כשאנחנו רוצים להטעין את הקורקינט, אנחנו ניקח את המתן שלנו, אנחנו נוודא שהקורקינט אינו רטוב ושהשק הטעינה שלנו אינו רטוב. אוקיי? כדי להטעין את הקורקינט, ראשית נחבר את המטען לתוך השק הטעינה. ברגע שחיברנו אותו לשק הטעינה, אנחנו נחבר אותו לחשמל. רק לאחר שהוא מחובר לשק הטעינה, אנחנו מחברים את זה לחשמל ולא הפוך. זכרו, זה תנאי בטיחותי מאוד. ברגע שחיברנו אותו לחשמל, הנורה שלנו תדלק, וכשהקורקינט זקוק לטעינה, הנורה שלנו תהיה אדומה. ברגע שהמכשיר טעון עד הסוף, הנורה שלנו מתחלפת לירוקה. אנחנו ממליצים מאוד, בסיום כל יום שימוש בקורקינט, לחבר אותו למתן, ובבוקר בעצם לקבל קורקינט טעון עד הסוף. הדבר הזה שומר לנו בעצם על סוללה תקינה לאורך שנים. אסור להגיע למצב שהסוללה נגמרת לנו פעם אחרי פעם אחרי פעם, ובעצם לאורך זמן זה יכול לדפוק את חיי הסוללה. זה לגבי הטעינה. ברגע שסיימנו להטעין, אנחנו נסגור את שק הטעינה שלנו, על מנת שבנסיעה לא ייכנס לנו פה מים, חול, אבק, ויגרום לנו לקצר בטעינה. חברים, תזכרו שאין מכשיר חשמלי, קורקינט, אופניים, שחף מתקלות. אנחנו כאן כדי לתת לכם את השירות הטוב ביותר, תמיד ולאורך שנים, ותמיד עם חיוך. התנאי שלנו רק שתגיעו לטיפולים הסדירים כדי לשמור על תקינות המכשיר לאורך שנים. תודה רבה, וניפגש בטיפול 100. להתראות.